בסוף יום, ואני צריך לראות איך אני מחזיק טיפה הרצאה. אז החלטתי לשנות טיפה, וזה לא תהיה הרצאה, וזה לא יהיה מספרים מדויקים ונקודות אקדמיות. אני פה כנציג התעשייה שמשלבת הרבה מאוד מהמעט היומיומי שלה בשיתוף פעולה עם מכון להנדסת חקלאות. הסיבה שאני הוספתי את המילה חקלאות היא בהיסטוריה שלי רשום מנהל גידולי שדה של קיבוץ נדיבים, מנהל המחלקה החקלאית של מפעלים באזורים ואבשלום. ובשני התחומים האלה טרחתי כל הזמן להדגיש את הצורך במיכון החקלאות. אני בחרתי להראות יותר תמונות מאותיות, ואני קצת אדבר, ואני מניח שאני לא אגיע לסוף הטבעי של ההרצאה, שאני מקבל פתק כזה עוד דקה, אני אשתדל לעשות את זה הרבה יותר מהר. ואני רוצה להראות שלושה פרויקטים שעשינו עם המכון, ומכיוון שאני חונכתי שמהצלחות לא משתפרים, אלא משתפרים רק מכישלונות, אז נראה גם כישלון אחד, שלא אפשר. בגדול, יובל כחברה מאוד ותיקה, בת 46 שנה, אין לנו אפשרות להרים לבד מערכים של מחקר תיאורטי או מחקר יישומי. אנחנו יודעים לבוא עם רעיון, יודעים לקחת רעיון שנוצר במכון או במקום אחר וליישם אותו, לקדם אותו שיווקי, לתת אינפוטים שלנו, אבל לקחת רעיון מההתחלה ולגלגל אותו ולעשות ממנו מוצר ממש, יהיה לנו מאוד קשה. אולי נעשה את זה, אבל זה בערך יהיה הדבר היחידי שנעשה, וזה לא בהכרח הדבר שאנחנו טובים בו, אנחנו מפעלי מתכת, אנחנו יודעים לבנות נהדר, יש לנו צוות הנדסה פנטסטי, אבל אין לנו את מה שעומד מאחורי גוף כמו המכון להנדסה חקלאית, שמבחינתנו זה איפשהו הממשלה, והם אלה שנראה לנו צריכים לעזור ולקדם את הנושא. אני רוצה בהזדמנות זאת להגניב איזושהי מילה לדובר לפניי. גם אנחנו ניסינו להתמודד בתחום הזה של 40% מענק למכונות חוסכות ידיים עובדות. היה לנו מאוד קשה להתמודד מול היבוא. ונראה לנו שאם בכל העולם, או לפחות ברובו, יש העדפה למפעלים מקומיים, גם בישראל אפשר היה לעשות את זה. לא צריך להגזים בזה, אבל אפשר להתת את זה איזשהו. זאת מערכת מאוד יפה שהיא כבר הפסיקה להיות פטנט, שפותחה עם המכון להנדסה חקלאית, ואם אני לא טועה, יואב לפניי דיבר על זה. זה מערכת להפרדת רגבים ואבנים עוד בשדה מירקות. כרגע זה בשימוש במעט מאוד גזר, אבל בתפוחי אדמה. אנחנו מייצרים ומייצאים לצרפת, אנגליה, גרמניה וארצות הברית. אני מזכיר לכם, זה כבר לא פטנט, ומזמינים רק מאיתנו. זה יושב גם במפעלים כמו אבשלום וכולי, בכניסה למערך המיון, והייחוד של זה, שזה כמעט ולא גורם לבלוזים, למכות השחורות והגבולות, והדבר. זה, דיברנו על כישלונות, זה איזושהי עגלה אוטומטית שאמורה לחסוך בפוצצויות וידיים עובדות. העובד גמר או מילא את העגלה בפרחים או בכל דבר, נותן לחיצה ונוסעת לבית הקירוב. זה נכשל, לא כי זה לא עבד, זה עבד טוב מאוד. מי ששולט בעניין הזה זה ההולנדים. העגלה הזאת היא נוסעת על קו, על חוט חשמל שמוצנע בתוך הבטון, והשיטה הזאת היא שיטה מינורית. ההולנדים ששולטים בתחום הזה עובדים בשיטה אחרת, והם פשוט לא קיבלו את השיטה הזאת וגם לא הפיצו אותה בעולם, וכרגע זה משהו שהוא לא, למעשה לא מסחרר. אני רוצה טיפה להראות תמונות ולהתרכז במשהו שכולם אוהבים, זה נורא סקסי, זה אדום, זה רימונים, ודיברו על הרימונים עד א', אסור להגיד, אבל אני אגיד לכם, הדבר הכי טוב של הרימונים זה הקליפה. אז מי שבאמת רוצה להיות בריא, א', תדעו לכם, יש מחקרים שמראים שמי שאוכל את הגרגירי רימון 120 שנה חייבה. כך שאפשר להתחיל. אבל מחקרים נוספים הראו שהחולים
החומרים באמת יותר בריאים, נמצאים בקרבה. זה יכול לגול, זה יכולה להקבל סליפה, לא, זהו, לא. ואגב, יודעת מה? נברית יחד על זה. מה שאתם רואים, התמונה הגדולה משמאל, זאת לא מכונה של ארבעה ראשים. כשההתחלה הייתה ראש ובעצם שני ראשים, עם בין 8-12 פירות לדקה, המכונה הזאת כבר עושה 56 פירות לדקה. המכונה הראשונה נמכרה לטורקיה, והשנייה תימכר או השנה או שנה לארצות הברית. לשמחתי, יואב נסע לארצות הברית וקיבל את הפרס הזה. ה-AE50 זה 50 חברות שרובם הגדול או המכריע זה חברות אמריקאיות וקנדיות. באותה שנה יש, אם אני לא טועה, 4 חברות שהן לא מקנדה וארצות הברית שקיבלו פרס, ואחת מהן זה ישראל, מכון להנדסה חקלאית והשבעה, וזה יפה גם להגיד שבסוף מקבלים פרסים והעסק הזה הולך בכל העולם. כשניגשים לדבר כזה, אז בגדול אלה הבעיות שיש. מימון כמובן, בעיות מכניות, איך פותרים, רישום פטנטים, העונתיות, קונים מכונה מאוד יקרה, אבל מימונים אין כל השנה, בטח לא בכל המדינות, נכון? בהודו יש את זה בין מהשנה, אולי 10 חודשים, אולי יותר. בהודו יש בעיות אחרות, של גודל אפריל וכו'. ושיווק המוצר, איך מוכרים את זה? עם השונות בכל מקום בעולם. אני מדבר על העולם ולא על ישראל. אנחנו מכרנו שתי מכונות בישראל, זה הציף את השוק, והייתה מלחמת עולם בין שני הגופים האלה, כבר הצליחו לריב. המדינה היא קטנה, היא מבחינתנו, אנחנו 70% מהתוצרת שלנו מייצאים. ישראל זה מקום נהדר בשבילנו כאתר ניסיונות וקידום ולראות מה קורה. אבל אם רוצים למכור מחו"ל, ויובן יש לה מחו"ל בכל מיני תחומים, כולל טכנולוגיות של החלפת גלבור, שמי שיודע שזה תחום אחר לגמרי, אז ישראל, אני לא אגיד קטנה למה זה נשמע מתנשא, אבל מכרנו מכונה או שתיים, או מכרנו מערך ייבוש פפריקה לאבשלום, שראו את הכתפת קודם, זהו, די נגמרה ישראל, אז אולי אליהו קצת, וזהו, אז אנחנו חייבים לצאת החוצה ולמכור בעולם. שלפי דעתי זה לגיטימי, למכור גם את יישום הטכנולוגיה. אגב, אנחנו לא מוכרים את הטכנולוגיה אף פעם. יש לנו חברת בת, פרש דיפרוסט, בתחום ההקפאה, ויש לנו הסכם, כבר התקענו עכשיו מערכת שנייה גדול, מאוד גדולה. ההסכם הוא לא כולל, את הפטנט, הוא כולל זיכיון, שימוש בפטנט. אנחנו אף פעם לא מוכרים את הטכנולוגיה, מוכרים רק את זכויות השימוש. אני אדלג על המלט, כי פתחתי לכם משהו, אשתדל לעמוד בזה. ככה התחלנו לעצב את המכונה, שראיתם אותה, למי שזוכר, בהרצאה של יואב, רימונים כאלה על מסועים פתוחים. אז ככה נראה את הסביבות הסקיצות הראשונות, על באמת, זו סביבה של הסקיצות האורגינליות. וזה הדגם הסטנדרטי שלנו, שני ראשים, 28 פירות לדקה. זה בהודו, לא בדרום אפריקה. למטה זה חברת פה וונדרפול, אפשר לראות ברקע 3 מכונות, או 2, יש 5 מכונות במקביל, ומצד שמאל זאת המכונה 56 החדשה. זאת מכונה חד ראשית, היא לא לגמרי מסחרית, היא יותר בשביל לתת אפשרות לאנשים לבחור, אבל אני לא מקדם אותה יותר מדי, כי להערכתי זה לא משהו שעובד טבילי, אם מישהו שרוצה להיכנס ברצינות לתחום, אבל היא קיימת כוש אחד, שמים, מוצאים, להבדיל מהמכונות האחרות שהן כמעט אוטומטיות לחלוטין. יש עובד ששם תמיד ישים את הפרי, גם בשביל האוריינטציה, אפשר כמובן למחן את זה, וגם למדנו שהעובד מחזיק ביד, הוא יודע אם הרימון בגבוק או לא. זהו, זה טיפה עלינו, אתם יכולים לקרוא לבד, אין מוכן, לא חייבים. וזהו, אני לצערי, נראה לי שאני, או כולנו פה די מנסים לשכנע את המשוכנעים.
ואין פה אף אחד, לפחות שאני רואה שהוא ממקבלי ההחלטות ומעצבי המדיניות, או מישהו שנמצא בישיבות הנכונות. יכול להיות שיש ואני לא מכיר. אני אישית, ולפני נותך את תשובה, נשמח להשתתף בכל פורום שחושבים שנוכל לעזור בקידום השיתוף פעולה חקלאות תעשייה, מחקר חקלאי, מחקר יישומי, מחקר תיאורטי, בכל זמן, בכל מקום ובכל שעה. ואנחנו נהנים מאוד מהשיתוף פעולה הזה, כמובן גם כלכלי, אבל גם מבחינת האנשים. ומילה אחרונה בנושא כוח אדם. אנחנו מנסים לגייס כוח אדם ונתקלים במחסום אדיר, במחסום גם במסגרים, שזה תחום הייצור שלנו, וגם במהנדסים שיודעים את התחום. כי לא כל מהנדס מכונות יודע לעשות כלים חקלאיים או מכון של תעשיית המזון. והשישה או שלושה, אני לא יודע כמה, 35 שמסיימים כל מחזור או כל כמה זמן את האוניברסיטה, אלינו לא מגיעים, אלה שמגיעים קשה להם מאוד להשתלב. זה לא תחום דינמי כמו השאר, ולי אישית זה חבל מאוד, התחום הזה מאוד יקר לי. בנימה קצת יותר אופטימית, אני לחלוטין לא חושב כמו התיאוריה שהציג יואב לגבי האדון סם, האדון מארצות הברית. אני מסתובב בכל העולם ורואה תהליכים, ועלה פה הנושא של דרום אמריקה ואסיה, ולפי דעתי זה נכון מאוד. רק לאחרונה הצלחנו סוף בסוף לפתוח לרימונים ולחברת בת השנייה לפרש לפרוס את דרום אמריקה. גם בארצות הברית, אני נסעתי שם וראיתי מנפטות נטושות, חוץ מזה שהן לא שרופות, הן מפורקות לגמרי. השנה ושנה שעברה הייתה שנת עדנה לכותנה בארצות הברית. יש לי לקוח בארצות הברית שהוא מגדל כותנה ענקי, הוא מקפיץ את המחיר, הוא מיליונר היה לפני זה, אבל הוא מאוד מבסוט. אז לפי דעתי הגלגל מסתובב, אני חושב שאנחנו נראה קצת ברמת התאילנדים בחקלאות, גם אולי בגלל תביעות, גם בגלל דברים אחרים, זה הערכה כמובן שלי. ואני בהחלט צופה שאם נצליח לעבור את הגל הזה ששוטף את ההפרטה, ובוא נפטר את ההוא, ובוא ניקח את ההוא, והוא יצא לפנסיה, לא נשים מישהו במקומו, אם נצליח לעבור את זה, אז תהיה עדנה למחקר החקלאי, התיאורטי והיישומי. אז תודה רבה על ההזדמנות, תהיו רואים.